אהלן. אז מי שמכיר אותי יודע שאני יסודית מאוד במה שאני עושה. אני לא עושה לעצמי הנחות, אני תמיד נותנת את הכי טוב שלי, וזה גם מה שאני הולכת לתת לכם עכשיו בהרצאה הקרובה. ישבתי הרבה מאוד זמן כדי באמת לאסוף את כל הידע שיש לי בנושא של איך לטפל באופן טבעי בתולעי מעיים אצל ילדים. אני הולכת לעשות לכם את זה פשוט להבנה וקל ליישום. אתם הולכים לקבל ממני גישה להרצאה למשך חודש שלהם, גישה לקבצים שבהם אני אסכם לכם את כל מה שאני הולכת ללמד בהרצאה הזאת, אם זה על התרופות ההומאופתיות, אם זה על השינויים התזונתיים שאתם יכולות להכניס לבית שלכם, אם זה על צמחי מרפא ועל תוספי תזונה, עם קישורים והנחות, ולעשות לכם את זה הכי פשוט כדי שזה באמת יעבוד לכם. ואני נותנת לכם גם אחריות שבמידה ולא למדתם ממני שום דבר חדש, אתם תקבלו את כל הכסף שלכם בחזרה. אז יאללה, בואו תצטרפו אליי, נתראה בקרוב.